אין ספק שאחד האתגרים הגדולים למנהלים זה למצוא את העובדים הטובים ביותר הקיימים. אבל בעוד מנהלים טובים עסוקים בלמצוא את העובד הטוב ביותר לתפקיד שהם הגדירו, מנהלים מצוינים מחפשים משהו אחד נוסף, והמשהו האחד הזה עושה את כל ההבדל. בסרטון הזה אני אגלה לכם מהו המשהו הזה. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז מהו הדבר האחד שמנהלים מצוינים מחפשים בעובדים שלהם? פשוט מאוד. מנהלים מצוינים מוודאים שכל עובד שהם מגייסים יהיה טוב יותר מהם לפחות בקישור אחד. לפחות ביכולת אחת. מאוד קשה למצוא עובדים שהם טובים יותר מכם בהכל, אחרי הכל, אם הם היו כל כך טובים כמוכם, הם היו מגיעים לתפקיד שאתם נמצאים בו, או בונים את מה שבניתם. אבל הגדולה של מנהלים מצוינים היא להקיף את עצמם באנשים שטובים יותר מהם, לפחות בקישור אחד, ככה שעם היכולות הסינרגטיות המשולבות של כל צוות העובדים יחד, יהיה אפשר להשיג באמת את התוצאות הטובות ביותר. ככה אגב, הצהרה בסגנון של להיות החברה מספר אחת ל, באמת יכולה להפוך מפוסטר שתלוי על הקיר ואין לו שום משמעות, לסיסמה שכולם באמת מאמינים בה וחותרים אליה עד שיום אחד אפילו משיגים אותה. אז מנהלים מצוינים באמת מחפשים את הדבר האחד של העובדים שלהם יש בו יתרון עליהם. זה לא קל, במיוחד מבחינת האגו של המנהל, לבוא ולגייס מישהו שהוא טוב יותר ממנו במשהו. אבל מה שעזר לי להשתיק את הקול הזה שבא לנפח לי את האגו, זה פשוט לזכור במה אני טוב יותר מהעובד הזה. ברגע שכל אחד יודע במה הוא טוב, ברגע שכל אחד משלים עם הקלפים שחולקו לו, עם מה שהוא ייחודי בו, קל הרבה יותר להעריך ולהוקיר את העובדים על מה שהם יותר טובים בו מאשר המנהל עצמו. עכשיו אני לא יודע להגיד לכם אם מה שעבד לי יעבוד לכם, אבל אני יכול לשתף אתכם במה שעבד לי מניסיון ולתת לכם את האפשרות ליישם את אותו הדבר בתקווה שזה יעבוד גם בעסק שלכם. בסופו של דבר לא מדובר במדע מדויק, כי מדובר בנו, באישיות שלנו, בצרכים שלנו, בתכונות שלנו, ואני נותן לכם את מה שעובד עבורי. עבורי לזכור במה אני יותר טוב עבד כדי לגייס אנשים שהם יותר טובים ממני במשהו אחר. כך או אחרת, תרצו או לא תרצו, אתם פשוט חייבים לעשות את זה אם אתם באמת רוצים לבנות עסק שיהיה הטוב ביותר בתחומו. וכדי לבדוק את זה, כבר עכשיו, אם יש לכם צוות עובדים, תנסו לחשוב בצורה ישירה. במה העובד הזה טוב יותר ממני? במה העובדת הזו טובה יותר ממני? אם אתם רואים שקשה לכם למצוא את התשובה, זה אומר שאתם מנהלים טובים בכל מה שקשור לגיוס. אבל אם אתם רוצים עסק מצוין, אתם צריכים להיות מנהלים מצוינים, ועכשיו אתם יודעים מה מנהלים מצוינים עושים אחרת. אם אתם רוצים לגלות עוד דברים שמנהלים מצוינים עושים אחרת, אתם פשוט מוזמנים לרכוש את הספר שלי. להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי, כ-360 עמודים של תוכן ששווה זהב שיהפוך את העסק שלכם להרבה יותר טוב ממה שהוא היום. אם עדיין לא שמתם על הספר הזה יד, רוצו עכשיו לרשת חנות סטימצקי או צומת ספרים ורכשו אותו עוד היום. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולרשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.